שלום רב לכם, כאן גילה. אז החלק הראשון הוא היה קולות תקשור, שהוא חולק לשני חלקים, כאשר היה לנו את טראמפ ומעלליו, ואחר כך, בחלק השני, היה לנו על ליברמן, החרדים, חוק הגיוס, איזנקוט ובכלל, לאן שואף השמאל, מרכז, ימין רך. אז עכשיו אנחנו בחלק השני על טראמפ, איראן, בעצם אין איראן, יש התמודדות מול משמרות המהפכה, גם ישראל כאן בתמונה. מה מראה לנו האסטרולוגיה? אז חלק זה מוקלט ב-30/5/2026. כאשר בשידור מוצ"ש 23/5, אני פתחתי קלפי מילים, ויצא לי, כמובן, מצד משמרות המהפכה הטעיה, יצא לי שכל השבוע בין ה-23/30 זה יהיה דיונים, רצון להגיע להסכמים, מיזוג, יצא רמאויות, הטעיות, והנה כאן אנחנו עומדים כרגע. למרות שבסוף יוני יצא לי המילה ביחד, כאשר אני חושבת הכוונה היא אולי ישראל וארצות הברית שוב יחברו ביחד. אז זה מה שכאן מעניין. ראינו בקטע של התקשור שטראמפ סוג של חצוי לשניים. אפילו פרסמתי את התמונה הזו, שזה טראמפ מחולק לשניים, ואפילו שאלתי את הציבור, איזה חלק נראה לכם יותר חזק? טראמפ שחותר לעשות הסכם, או טראמפ שאומר אני הולך למלחמה ולהכרעה, שזה בצד הימני. חלק מכם ראו שהצד השמאלי בהחלט יותר חזק, אבל אז גם ביקשתי לדעת מה יהיה בחודש יולי. האם זה משתנה? וחלק מכם אמרו שכן. אז הבה ונראה דברים על פי המפה האסטרולוגית. אז הנה כאן לפנינו המפה של טראמפ. 14 ליוני 1946. ומה אנחנו רואים במפה הזו? במפה הזו אופייני בית 10, בית הקריירה, בית השלטון, עם ראש דרקון, שזה ייעוד, כאן, עם אורנוס ושמש צמודים, על הראש דרקון, עם זוויות חיוביות כאן, ליופיטר במאזניים בבית 2, בית הכספים. איך לא? הוא עשה המון כסף. ומצד שני אנחנו רואים את שלושת הכוכבים פה במזל סרטן, את מרקורי, שבתאי וונוס בבית 11 בית החברה, שזה המון רגש והמון אכפתיות חברתית, וקשה לו מאוד עם מה שקורה, והוא לוקח את הכל ללב, וכבר מזמן דיברנו על כך, שיופיטר, שכאן במפת הלידה יש את ההתנגשות כאן, בין היופיטר במאזניים לבין השבתאי ונוס במזל סרטן, אז בדיוק דיברנו על זה, שהחל כבר משנה שעברה, מיוני 2025, יופיטר נכנס פה למזל סרטן, ואחר כך נסוק כאן, וזה, טראמפ גילה פה באמת צד מאוד רגשי, היחס שלו למשל,
והרצון שלו והאמביציה שלו שישוחררו החטופים, זה היה לאין שיעור, ואחר כך איך הוא אירח אותם בבית הלבן. אז הנה, זה מה שהיה לנו. יופיטר נכנס פה למזל סרטן ביוני 25, באוקטובר 25, הוא הגיע פה עד לשבתאי ולוונוס, ואז החלת הנסיגה, ואז הוא התיישר בתחילת 2026, ועכשיו הוא מתקרב בדיוק חזרה לאזורים האלה. וטראמפ נמצא בהחלט בתקופה מכרעת, אבל תשימו לב פה לקווים הירוקים, שזה בחירה חופשית, שתבינו כאן איך הוא מתנדנד, כי מצד אחד יש לנו קווים ירוקים, כאן למזל תאומים, בבית 10 בית השלטון, שזה אולי זה ניסיון להגיע כן להידברות, אבל מצד שני, יש לנו כאן מרס באריה, בבית 12, שזה בהחלט רוחות מלחמה, בצורה מאוד מאוד חזקה. אז זה מה שאני כאן אומרת. מה יהיה שיקול הדעת שלו? לאן הוא בדיוק ילך? האם יהיה זה הצד השמאלי של טראמפ שרוצה להידבר, או שיהיה זה כאן הצד הימני, ואז יופעל הקו הירוק הזה, משבתאי ונוס במזל סרטן, כאן למרס במזל אריה. עכשיו אתם לא תאמינו, אנחנו נמצאים בסוף חודש מאי, וזה בדיוק, אנחנו נמצאים כרגע במצב, הנה, שבדיוק בימים אלה באופן מדויק, היופיטר פה יושב על השבתאי, ועל ונוס, וזאת הכרעה מאוד מאוד קשה, וכל ההכרעה הזאת היא תהיה במהלך חודש יוני, כי יופיטר יעשה את דרכו כאן, מ-24 מעלות בדיוק כאן, עד לסוף מזל סרטן. זה מה שכאן הולך להיות. ולא זאת בלבד. השבתאי כבר נמצא כאן במזל תלה, בבית 8 ממול, ובית 8 הוא הבית של הקרב, על החיים על המוות, כבר אי אפשר יותר למשוך, כבר אי אפשר יותר לתעתע. אני חשבתי שיהיה לזה כבר עוצמה בחודש אפריל, אבל זה לא היה. אז הנה, זה מה שכאן יש לנו, ושבתאי כאן מתקדם, ושבתאי פה מתקדם עד סוף יוני, להיות בדיוק פה מול חירון, ומול יופיטר. כלומר, הוא ילך ויתפקח, כי כבר השבתאי, שנמצא כאן במזל תאומים, שנמצא כאן במזל תלה, כי כבר השבתאי הזה, הוא ייצור פה התנגשות מאוד קשה גם במפה של עצמו, וגם עם החירון יופיטר במאזניים. אז יש כאן לטראמפ חודש מאוד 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 קשה. הוא כאילו פה קרוב לסף פיצוץ. וכמו כן, יש לו התפכחות כבר מרה, כבר מאז ששבתאי התחיל להיות כאן בתוך מזל תלה, ב-90 מעלות למרקורי ומול הנפטון. אז אין לו כבר אשליות מזמן. אבל נפטון הוא גם שייך לשיתופי פעולה לבית 7, וכפי שאני אמרתי בתקשור, מדינות המפרץ בגדו בו ופנו חזרה לכיוון איראן.
וזה די שבר אותו, ורואים את זה. אבל אמרתי עוד דברים. אני אמרתי שכנראה יהיה כאן רצון בורא, שזה לא יהיה למען הסכם, אלא ההפך הוא הנכון, ואז אני אמרתי שיכול מאוד להיות שהתגלו פה כל מיני דברים של מה משמרות המהפכה מעוללים ועוללו, וזה בדיוק יתאים לשבתאי שהולך לשבת כאן מול החירון, כוכב הפצע בלב שנמצא במאזניים, שצמוד ליופיטר, כן, הוא כן אכפתי, כן אכפת לו ממה שקורה, כן אכפת לו שנטבחים שם האזרחים, על לא עוול בכפם, כן אכפת לו מכל זה. אז בוא נגיד דבר כזה, אני כאילו רואה פה כמו קפיץ שנדרך ונדרך ונדרך, עד שהוא יתפוצץ, וזה יהיה במהלך חודש יולי, כי אז גם היופיטר כאן יחדור כבר לתוך מזל אריה ויעשה את דרכו וירוץ פה בצורה מאוד מאוד חזקה. עכשיו, היופיטר פה יגיע לפלוטו, שפה זה ב10 מעלות, בערך באמצע אוגוסט. בינתיים, תהיה לטראמפ תקופה לא קלה, בגלל שבעוד אשר יופיטר כבר עזב את מזל סרטן, אז הוא השאיר כאן כמו איזשהו כוכב מאסף שימשיך לעשות את העבודה במזל סרטן. מרקורי עומד להיכנס לרטרו ב2 ליולי על השבתאי והוונוס שלו. כלומר, אין ספק שהצד הימני של התמונה של טראמפ הזועם הולך ונטען בצורה יותר ויותר חזקה. אז בואו נראה עכשיו מצד שני מה יקרה עם משמרות המהפכה שהם רק מתעתעים. תסתכלו, תראו, יש להם כאן מפה שהיא ממש ממש מפה בלתי אפשרית. הנה תראו. עכשיו למה היא בלתי אפשרית? 5 למאי 79. יש לי כאן 9 בבוקר בטהרן, נקווה שהשעה נכונה. הם מזל שור, אבל תראו את כל הכוכבים שנמצאים כאן בתלה. ונוס בתלה, מרקורי בתלה, מרס בתלה, כלומר משמרות המהפכה עפים על עצמם. תראו את משולש האש היפה שיש כאן. נפטון בקשת, יש להם חזון. חזון ג'יהאדיסטי. בוודאי. ויש כאן את הירח באריה, יש להם אגו בלתי רגיל, הם לא חיים על פני הפלנטה הזאת, הם לא חיים במציאות. אמרתי את זה גם בתקשור, לא משנה כמה תכה בהם, תחוות בהם, תתעלל בהם, הם תמיד יצאו כמנצחים. יש בהם איזשהו מין סאדו-מזוכיזם כזה, לא ניתן להסבר. זה מה שכאן יש איתם. ובוא נגיד דבר כזה, שבתאי, הוא כבר פה עושה את דרכו, וכפי שאני אמרתי, הוא יגיע פה, והוא יתחיל את ההילוך האחורי שלו, ב-26 ליולי 2026, והוא יתחיל פה את ההילוך האחורי, ממש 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 כאן, על ונוס בתלה, הוא יתחיל את ההילוך האחורי, וזה בדיוק פה מול פלוטו, פלוטו במאזניים, ופלוטו, הוא נמצא כאן בבית 4, שזה הרצון איכשהו כן לשלוט בעם, או להישאר בבית, או משהו כזה. אני כל הזמן אמרתי, ואמרתי גם בתקשור, שזה ארגון טרוריסטי עולמי, שדי מחובר לדארקנט, ולעוד צדדים אפלים אחרים, וצריך לנתק אותו מאיראן. בעצם כבר לא ראיתי בו
בעיה איראנית, אלא בעיה גלובלית, וזה מה שכאן המפה באמת מראה. כי צריך יהיה פה לשפוך כבר את הזעם של פלוטו, על כל מה שפה קורה, על כל הוונוס, מרקורי ומרס, וזה יהיה תהליך, וזה יהיה פה תהליך של שנה, אבל זה מה שיקרה, ויש כאן עוד נקודה, יהיה פה את המרקורי ברטרו, כאשר הרטרו הוא יתחיל ב2 ליולי, כאן ב-26 מעלות, ב-90 מעלות פה לכל התלה, כי בכל חודש יולי הרטרו הזה ילך בדיוק עד 16 מעלות, עד כאן, אתם מבינים? שבתאי פה יתחיל את הרטרו, ומרקורי פה יסיים את הרטרו, שזה במזל סרטן, מול כאן התלה. כלומר, יכול מאוד להיות שזה יהיה חודש של הכרעה, והלוואי שזה יהיה, כי זה יוצר כאן משולש מאוד קשה, גם עם התלה וגם עם הפלוטו במאזניים. זה עוד פעם נוצרת כאן הזדמנות להכות אותם, ולהכות אותם באופן סופי. יש להם כאן יופיטר מבודד באריה בבית 2, ברור שהם לוקחים את כל המשאבים של איראן, אבל יש כאן עוד נקודה מעניינת, הם מעופפים, כי יופיטר באריה חושב שהוא המנצח, זה אגו על סטרואידים, וזה מה שהם חושבים שהם. אבל היופיטר פה, שהוא מבודד, בדיוק, הרי היופיטר בשמיים עולה עליו כאן, ומתקדם, ואז הוא עושה כאן 90 מעלות לחירון ולשמש בשור, שנמצאת פה בבית 11, וזה גם מה שיצא לי בתקשור, שהם הולכים לחטוף מכה ניצחת מבחינה חברתית, עכשיו שהאינטרנט קצת השתחרר, ידעו מה קורה שם יותר ויותר, ויכול להיות שהם עוד יותר יוציאו להורג אנשים, וזה יכול לעצבן את כל העולם כולו. אז זה מה שאני ראיתי, כי תסתכלו, תראו, בבקשה, תסתכלו, תראו אותם, הנה. מוצ'טבה שהם חוסים תחת צילו, שמי יודע שהוא בכלל, אם הוא קיים או לא. מוצ'טבה חמינאי שוב מאיים, ישראל מתקרבת לסוף קיומה. הנה הלוויין חשף, איראן משקמת כמות עצומה של טילים, במהירות. 50 מהפתחים ל-18 אתרי טילים כבר פונו. ניתוח תמונות לוויין העלה כי עשרות פתחים למתקנים תת-קרקעיים שהופצצו במלחמה שהוקמו, ובשבוע שעבר הודע גורם אמריקני טילים הוצבו באתרים שקשה להשמיד, וארצות הברית הרי הפציצה מסביב, הקריסה וקברה אותם. נכון, אז זהו, הנה, אתם רואים? הגאווה תעלה להם כאן לראש, עם פרוץ יופיטר לתוך מזל אריה. ויכול להיות שזה כבר תהיה הזדמנות להביא לכליונם, גם אין ספק שהם חוטפים מכה מאוד קשה. והמכה מאוד מאוד קשה, היא הולכת ונבנית, סביב ה-26 ליולי, אבל אני רוצה להגיד לכם, שבתאי, שהוא כבר נמצא כאן על הוונוס, הוא כבר ישב עליה כבר מה-1 ליולי. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאולי הם הולכים לחטוף מכה בהנהגה, ואני אמרתי בתקשור שאולי ישראל כבר יושבת לא יושבת בחיבוק ידיים, אלא מכינה כבר את הבנק של המטרות הבא. כלומר, מה שאני חושבת שיהיה, אני חושבת שיכול מאוד להיות שכבר תהיה תקיפה, וכבר יהיו דברים מבפנים, אבל בעיקר מה שיהיה, יש שם חיסולי משטר. זה מה שצריך להיות. עכשיו תראו דבר מעניין.
בואו ניקח את המפה של משמרות המהפכה יחד עם טראמפ. כאן יש לנו מפה חבל על הזמן, הנה תראו, זה יצא אותו אופק, וזה יצא ראש דרקון, אתם רואים? על 2 מעלות אריה, 2-3 מעלות אריה, ובדיוק יופיטר עולה על זה כמו שאמרנו. אבל עכשיו תסתכלו, תראו, יש כאן הפתעה בלתי רגילה, כי במפה המשותפת המרקורי, השמש והוונוס נצמדו פה במזל תאומים, נכון? ואורנוס עכשיו נמצא כאן בתוך מזל תאומים, ומפעיל את כל 3 הקווים הקשים האלה. אין אפס עם זה, אין אפס עם זה, זה כאילו כשמשמרות המהפכה קמו, זה קם מראש, שהמפה של ארצות הברית עכשיו, בדיוק במועד הזה, תחסלן. בסדר? כי תסתכלו, תראו את המפה פה של משמרות המהפכה, האורנוס, אתם רואים? האורנוס כאן, הוא היה במזל הקרב. הנה. ואותו אורנוס, שהיה כאן במזל הקרב, אתם רואים? הוא הגיע פה למזל תאומים, כלומר, כשהם נוסדו ב-79, כבר הם חיכו שב-2026 יבוא בן אדם שנקרא דונלד טראמפ, וכבר יעשה מה שהוא יעשה איתם, כפי הנראה יביא לכליונם. עכשיו אני גם צריכה לספר לכם עוד משהו, בעצם האורנוס, הוא פרץ כבר לתוך מזל תאומים, ביוני 2025, הרי הכוכבים הולכים קדימה אחורה קדימה. הבנתם? ואז הוא נסוג חזרה לשור, ואז הוא חזר לפה. וזהו. וזה נותן כאן סוג של הכרעה, שהיא חייבת להיות הכרעה מאוד מאוד, מאוד מאוד חזקה. לא ייתכן כאן עם זה משהו אחר. שיהיה לנו ברור. עכשיו, במפה המשותפת, אז הירח הולך להיות מותקף, והירח זה כמו נמל ביטחון עצמי. לא יהיה. במפה המשותפת, הרי מרקורי פה גם יעשה את הרטרו בחודש יולי. וזה גם יתרום לסוג של התפכחות. כלומר, ישנה כאן מפה שהיא מחייבת התערבות, כי בואו תסתכלו פה דבר מאוד מעניין. אני מראה לכם את 2 המפות. מצד ימין יש לכם את המפה של טראמפ, ומצד שמאל את המפה המשותפת עם משמרות המהפכה. ובבקשה, בואו ותסתכלו על 2 המפות. תראו מה שקורה. הרי נוצרה כאן הצטברות של אורנוס, יופיטר ופלוטו כאן, בתחילת מזל בתולה. ואיפה זה נופל במפה של טראמפ? בדיוק על האופק שלו, שזה התחלות חדשות. כלומר, הוא יצטרך פה לתפוס יוזמה ולעשות מעשה. אין כאן אפשרות אחרת. וכל המזל תאומים שפה, המרקורי, השמש והוונוס, זה נופל אצלו על התחלת בית 10, בית השלטון, וזה די קשור ביוקרה שלו, וזה די קשור בשלטונו, וזה די קשור במעשיו. ונכון שדיברנו פה על הזוויות הירוקות?
נכון שדיברנו כאן על השבתאי והוונוס כלפי המרס? אז הנה, המפה הזו, אם אני משווה אותה כאן למפה המשותפת, הרי האופק פה במפה המשותפת יוצא מזל אריה, וזה בדיוק נופל פה לטראמפ, לכיוון האריה. איפה שיש כאן את כל הקווים הירוקים לכיוון הזה. זה מה שכאן רואים. כלומר, אמרתי שבמפה של טראמפ יש קווים גם לפה, גם לתאומים, שזה כאילו להידבר, אבל לא, זה יותר הולך פה לכיוון האריה. תסתכלו כאן את האריה, ותסתכלו כאן את המפה המשותפת. תסתכלו כאן את השבתאי נפטון, שזה קורע ממנו את כל הצעיפים של האשליה, כי זה נופל פה לטראמפ בבית 12, כלומר יקרו פה דברים גורליים, שיקראו מטראמפ את כל צעיפי האשליה, שהוא יותר ויותר יבין, עם מי יש לו עסק מבחינת המשטר הזה, כי אי אפשר יהיה להמשיך איתם, בשום אופן, לא לדון איתם, ולא להשלים עם זה שהם ימשיכו לשלוט באיראן. יכול להיות שזה יתחיל במכה ניצחת, ואחר כך זה יהיה קצת תהליך, כי עד שאורנוס יסיים כאן את העבודה שלו, כבר ניכנס ל-2027. אבל זה מה שיש לנו כאן. עכשיו אני רוצה להראות לכם, לגבי מפת ישראל. אז יש לנו כאן את המפה של ישראל, ופה יש לנו את כל מזל האריה, בבית 10 בית השלטון, ועכשיו את יופיטר יפרוץ לכאן, בשני ליולי. ובינתיים השבתאי והנפטון נמצאים בבית 6, והשבתאי הולך להתקדם, וגם לייצר כאן ב-120 מעלות לעצמו, ולפלוטו. ופלוטו פה שייך לעם, להתמודדות, לבית אחד, ולא רק זה, גם שבתאי הולך לעשות כאן את ההילוך האחורי שלו, בהחלט ב-30 מעלות לציר של הראש וזנב דרקון, הציר של הבחירה החופשית, ומרקורי יעשה את הרטרו שלו בחודש יולי, גם כן פה במזל סרטן בבית 9. יכול להיות שזה יראה שכן יחזרו שיתופי הפעולה בין טראמפ לנתניהו, כאשר נכון ל-30 למאי 2026, לא בדיוק יש הפסקת אש בלבנון, אתם מבינים? עושים שם עבודה משני הצדדים. הם גם יורים, ואנחנו עליהם בחזרה וכובשים שם שטחים, שאני נמצאת בחיפה, אפילו שאני מקליטה שידור זה, אני שומעת מרחוק, ממש יריות מאוד חזקות. מי יודע מה בדיוק קורה שם, ומה בדיוק הולך שם. אז מה שיש כאן במפה של ישראל, מהבחינה הצבאית, ומהבחינה השלטונית, יש כאן התחזקות. עכשיו, ראינו מקודם, את הידיעה הזאת, שהיא ידיעה מאוד מאוד מאיימת. ישראל מתקרבת לסוף קיומה.
חלק מהאגו-טריפ, שיהיה עכשיו למשמרות המהפכה, זה רצון גובר והולך להשמיד את ישראל. ולמה להם? כי זה הניצחון הכי אדיר בכל היוקרה שלהם. זה כמו להוריד את הראש של ישראל, להוריד את המלך. ולכן, הם לא בדיוק יוותרו על לחימה. אמרתי בתקשור שלא אכפת להם לתקוף את כל השכנות שלהם, זה לא מעניין אותם. אבל בוא נגיד דבר כזה, כסוג של יוקרה, אפילו אם זה יהיה אצלם על החיים ועל המוות, כמו תמות נפשי עם פלישתים, כפי שאמר שמשון הגיבור, זה מה שהם ירצו לעשות. וראינו שישראל מתחזקת ומתגברת. עכשיו נשאלת השאלה, איך זה פה נראה? איך נראית המפה של משמרות המהפכה יחד עם המפה של ישראל? זו מפה לא קלה, זאת מפה של התמודדות, בהחלט יש כאן התמודדות, אין מה לדבר על זה. כי יש כאן את יופיטר, ויש כאן את יופיטר, אשר נכנס למזל אריה. אז תראו, זה דבר הרי שהוא מאוד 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 מעניין מה שאנחנו רואים פה, ואני חייבת להגיד לכם, אני לא ידעתי עד כמה זה משמעותי, כי זה די הפעם הראשונה שאני מסתכלת על המפה המשותפת הזאת, ואני יודעת הרי שהנה, היופיטר נכנס כאן למזל אריה, והוא ירוץ כאן מאוד מאוד חזק, והוא יגיע פה לירח, והוא יפעיל את כל המשולש הקשה הזה, ואם אתם רוצים לדעת מתי זה בעיקר יהיה, זה יהיה בסוף אוגוסט ובספטמבר, אז תגידו לי, איך יהיה בחירות? איך יהיה בחירות בתקופה הזאת? אני לא יודעת, והראש דרקון המשותף הוא פה ב-14 מעלות, על הציר של סרטן גדי. אתם רואים? והיופיטר כאן נמצא ממול הציר הזה. אבל השבתאי הולך כאן להיעצר ממול. הבנתם? שהוא כבר מעט בחודש יולי, ואז הוא יתחיל את הרטרו שלו. וכבר ראינו מה זה אומר, מבחינת המפה של ישראל, שזה בית 6 וזה צבא וכן הלאה. אז הם ישבו באולפנים והם יגידו שנתניהו יעשה הכל כדי שתהיה מלחמה, כדי לדחות את הבחירות, כי זה מה שהוא רוצה, כי כל המלחמות הוא עושה מתוך האגו שלו. אבל אתם בני אפרים, הבוגדים והפושעים, ואחר כך נראה את זה בחלק השלישי. אתם לא מבינים מה שאני פה רואה. אתם לא מבינים, כי כל הציר הזה במפה המשותפת, הנפטון, יושב כאן על בית אחד במפה של מדינת ישראל, גם על ציר הקרמה, כלומר למשמרות המהפכה שהם מזל שור, אתם רואים? כאן. יש להם משאלה אחת בלבד, להרוס את מדינת ישראל, זה הכל, להשמיד אותה, רק ככה הם יוכלו להרגיש שהם פורצים לשאר הניצחון שלהם על כל העולם. זה החזון שלהם. הנה, תסתכלו, תראו. ויש פה יופיטר, עם המון קווים ירוקים, וננסה לראות לטובת מי הוא יותר, לטובתם או לטובתנו. הנה, תסתכלו ותראו. היופיטר, במפה המשותפת, יושב פה בדיוק
על הפלוטו במפה שלהם, כוכב המלחמה. מול פה המזל תלה. והם משוכנעים בצורה בלתי רגילה, שהנה הם לוקחים. הם פורצים. הם עושים את מה שעושים. עכשיו אנחנו ראינו את השור המאוד חזק במפה של המשותפת לישראל. ודרך אגב, אני רוצה כאן להעיר הערה שהיא חשובה. הירח המקודם שמתקדם במפה נמצא כאן. והוא יגיע פה למזל תאומים בעוד שנה מהיום. וזה מה שהם רוצים לעשות, הם רוצים למרוח את הזמן עד בחירות האמצע בארצות הברית, ולמשוך את הזמן ועוד, ועד שטראמפ יימאס לו, והוא ירפה, ונכון, ברגע שזה יקרה, הם פה ירגישו על הגובה. כי המרס המקודם, שמתקדם פה, הוא פה בסוף מזל שור, הם מרגישים המון עוצמה, אני ואפסי עוד, הם השולטים, זה נכון, הם לוקחים את הרוב מהכסף של איראן, הם כמו עלוקה בלב האומה האיראנית. זה מה שכאן רואים. אז לכן, זה כאילו צריך לסיים את המלאכה איתם השנה, וישראל צריכה לקחת את זה לתשומת ליבה, כי הכוכבים המשותפים יצאו כאן, על המזל שור, במפת מדינת ישראל. הנה, תראו, אתם רואים? הנה. והיופיטר הזה, במאזניים הם חושבים שהם יצליחו, אבל לנו, במזל מאזניים, זה בית 12 שלנו, שזה כאילו קרוב למשולש הזה, שהוא משולש בורא. אז למה אני אומרת את כל זה? אני אומרת את כל זה, כי המשולש הקשה הזה הולך להיות מופעל עכשיו בקיץ. וכפי הנראה, ישראל שמה תעשה מעשים. לדעתי זה יהיה פעולות מודיעיניות, או תת-קרקעיות, או חיסולים, או כל מיני דברים, מה שלא יהיה, כי אחרת, אם חס וחלילה תתחלף פה ממשלה, שהיא לא ממשלה לוחמנית, כמו שיש כיום, או שטראמפ משום מה יוותר, כי מי אחר במקומו יעז לעשות את אותה עבודה שהוא עשה. אז אני לא יודעת מה יהיה בגורלנו. זה מה שאני אומרת, זה מה שאני כאן רואה, ולכן צפויה פה תקופה בהחלט משמעותית. עכשיו, היות ואני עובדת עם זוויות שקיימות במפת הלידה, וזוויות שקיימות בשמיים, ואז אני קוראת לזה מוליכות. הנה, יש כאן את היופיטר ירח. והנה, יש כאן זווית של 150 מעלות, אתם רואים? הנה, זווית ירוקה.
יכול להיות שהיו אצלנו כאלה שחשבו שניתן להסתדר איתם, אני לא יודעת. אין לי מושג. אבל זה מה שצריך פה לעשות. וכאן צריכה להיות נקודת המפנה, זה מה שאני כאן רואה. אז אני מבקשת אישור לדבריי בתהילים, וקיבלתי פה פסוקים מצמררים. תקשיבו. אין אפס עם זה. אין אפס עם זה. תהילים 102, ק"ב, פרק מאוד מאוד ארוך. אבל מה שפה קיבלתי במיוחד, לספר בציון שם אדוני ותהילתו בירושלים. אנחנו בימים מכוננים, ואומרים את זה בכל האולפנים, שאת הימים האלה ייכתבו בספרי ההיסטוריה, והנכדים שלנו ילמדו את זה. כי זה ממש לספר את תהילת שם אדוני בציון. ויקבץ עמים יחדיו. אתם רואים? עמים יתאספו יחדיו, וממלכות לעבוד את אדוני. כלומר, זה רצון בורא, שלא רק ארצות הברית תצטרף כאן למערכה, אלא עוד ועוד עמים יצטרפו. כי בינתיים, הנה בדרך כוחי קיצר ימי, פסוק 24, הנה. אתם רואים? קיצר ימי. נחלשנו. הנה. וכאילו, תקשיבו, יש כאן סימבוליות, הוא כאילו מתפלל ואומר, אלי, אל תעלני בחצי ימי. כלומר, תן לי עוד לחיות, כלומר, שלא יהיה פה חצי עבודה. בסדר? חצי ימי זה חצי עבודה. בדור דורים שנותיך. מה זאת אומרת? כי אני אמרתי, כל פעם שכתוב דור ודור, זה לדורי דורות. בסדר? הנה. כי הרי בכל הדורות הקצבת שנותיך לקיימנו. נכון? כלומר, הבטחת לנו. זה פרק שיש בו מן הגלות. הנה. המה יאבדו ואתה תעמוד, וכולם כבגד יבלו, כלבוש תחליפם ויחלופו. ואתה ובשנותיך לא יתמו. אתה עומד לנצח, ובני עבדיך ישכונו וזרעם. אתם רואים? יש פה דור לדור, לפניך ייכון. כלומר, הפרק הזה מדבר שהעמים צריכים להתקבץ יחדיו. וחצי ימי זה כמו לעשות חצי עבודה. וזה מה שצריך להיות. אז אני חושבת שהיה לנו כאן שיעור מאוד מאוד מעניין, ואני אומרת לכם, אנחנו בתקופה מאוד מעניינת בשנת ה-78 למדינה, כאילו יש פה חזון לאומי ובינלאומי, ובפרק 78 בתהילים יש את בני אפרים, חטא המרגלים, שמשרים פחד.
לא רואים את המשמעות, לא רואים את השליחות, לא רואים את הסכנה, הם עיוורים, הם רואים בעיניים רק את נתניהו, ואת כל שלטון הימין הזה, את הגוש האמוני, שהם הפכו אותם לפנאטים ומשיחיים. וזה בדיוק אנחנו לקראת בחירות. השאלה אם הם בכלל יהיו בחירות. מי יודע? אני חושבת שחודש יוני-יולי יקבעו אם יהיו בחירות, אבל זה ממש לא הזמן המתאים לבחירות. אז נראה מה שיהיה בחלק הבא. נראה מה הסכנה אם יש ומה הם מתכננים. אז כאן אני נפרדת מכם.